אתה רוצה שאני אחזיק אותך כי הייתי... נו, למה? תשברי את היד. רפי. אוקיי, אסור לי לראות אם אני רוצה לעשות. רגע, רפי. יאללה, מה יש לך? אני אקבל התקף לב, די, דורים. זהו, אלק. לא, רפי. כולם סמן. תרגיל. את מתאמנת. זזה על החיים שלי, את זזה. אל תלמי את הפוני שלי למעלה. תגיד, אני נותנת לך את הפופיק בדיוק. רפי, תשמע אותי. לא יקרה את חיים שמונה. שלי, תירגעו בלי המחט. אל תסתכלי. תעצמי עיניים. לא, אני לא יכולה להביא, אבי, זה יותר מלחיץ אותי. תעצמי עיניים. כדאי, לא. אני הולכת לדפוק צעקה עכשיו. אדם לא זורם לאצבעות. אדם לא זורם לאצבעות. למה זה כואב לי? לא, רפי, שנייה כפרה עליך. תזיזי את הראש. רפי, אני לא יכולה. רפי, אני לא יכולה. שנייה, לא להזיז את הבטן. לא להזיז את הבטן, זהו. נכנס. רפי, זה כואב לי. נכנס, זהו. נגמר. יש הגיל יחפנית. זהו, נגמר, מה יש לך? אני מתה, רגע. יש הגיל, תירגעי. זהו, נגמר, מה את... עכשיו זה קצת תקרא, הנה, יש הגיל. הנה, אני רגי. מתה. אולי תשחררי שיזרום הדם? לא, אל תלמי אותי, דורין. זהו, יש הגיל. וואי, זה לא כזה כאב.